אנחנו רוצים להגיע באמת לפאנל הבא שלנו, תחום נוסף מאוד משמעותי אצלנו, זה באמת, באמת התחום של יחסי הציבור, ובאמת אני רוצה להזמין עכשיו לבמה את פאנל ייעוץ האסטרטגי, תקשורת ויחסי ציבור, בהנחיית המרצה המופלאה שלנו, נורית דבוש. בואי נורית. נורית הייתה בעבר יו"ר הרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו, וכיום יש לה שורה ארוכה מאוד של תפקידים, בין השאר, אולי הזוהר ביותר בהם, אז בחרתי דווקא אותו, זה יו"ר תיאטרון הבימה. איתי יעלו, מבחירי הפרסומאים ואנשי התקשורת בישראל, חברי היקר, דוקטור גיל סמסונוב, מומחה לשיווק פוליטי מבעלי המשרד גליקמן שמיר סמסונוב, ואתם יודעים כבר שאני אומרת לפעמים גילוי נאות, זה משרד שאני מאוד אוהבת, שאני מציגה איזשהו קייס שלכם, לא יעזור, אני חייבת להיות בגילוי נאות, ומחבר הספר הנפלא, הנסיכים, אני מאוד מאוד ממליצה לקרוא. ואיתם יעלו ויבואו שלושה בוגרים שלנו שהשתלבו בתחום הזה של הייעוץ התקשורתי. אביחי איבגי, יועץ תקשורת, שהוא בוגר המחזור השני. ליאור כוכבי, יועץ תקשורת בחברת ספוט תקשורת, גם הוא בוגר המחזור השני. ונציגנו, בוגר המחזור השלישי, רוני שדה, גם הוא יועץ תקשורת, ובעלים של חברת שירותי כתיבת התוכן, בכמה מילים. בבקשה. על מה נדבר? נדבר על התאגיד השידור הציבורי, נדבר על הפירוק של חדשות 2, נדבר על מכרז חדש לרדיו אזורי, על מה אנחנו הולכים לדבר? האמת היא שזה פאנל שבעיניי יש לו חשיבות אדירה, ואני רוצה דווקא להתייחס לשני דברים לפני שאני מזמינה את גיל לדבר על האיש המעניין ביותר שכנראה משנה לנו את ההיסטוריה, שקוראים לו דונלד טראמפ, תכף תשמעו מגיל, אבל אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, כשלימור פנתה אליי, הכותרת של הפאנל הזה הייתה יחסי ציבור, ואני ביקשתי לשנות את זה. ביקשתי לשים קודם כל את המושג אסטרטגיה, ואחר כך דוברות, ובסוף יחסי ציבור. זה לא סמנטיקה, זה מהות. בעיניי, התחום שעובר את השינוי הדרמטי ביותר, בכל מה שקשור תקשורת, הוא התחום של העיתונות בצד האחד, והייעוץ התקשורתי או יחסי הציבור או הדוברות בצד האחר. כל הקלפים נטרפו לנו, אנחנו חיים בעידן חדש לחלוטין, בה הדיגיטל נכנס לנו לתוך הבית וגנב לנו את התפקיד. ואנחנו כרגע צריכים להגדיר את כל התפקיד שלנו מחדש, ולכן כשמגדירים תפקיד מחדש, קודם כל חייבים לשים את הדגש על האסטרטגיה. אז להיות היום יועץ תקשורת או איש יחסי ציבור או דובר, אתה קודם כל צריך להיות אסטרטג, אתה צריך לקבוע את נקודת הפתיחה שלך ולאתר אותה נכון. והדבר השני, שהוא הרבה יותר משמעותי, זה לקבוע את היעדים שלך נכון. מי קהל המטרה שלך ולא מי קהל היעד שלך. ראיתי פה בפאנלים הקודמים שימוש במושגים של קהל יעד, קהל יעד, קהל יעד, ולדעתי זה השינוי הדרמטי שאתם חייבים כבר להוביל אותו. אנחנו לא מדברים יותר לקהלי יעד, למי שחשוף טכנית למסרים, אנחנו מדברים רק לקהלי מטרה. אנחנו צריכים להיות מאוד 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 מדויקים, וההתפתחות הטכנולוגית נותנת לנו גם את הכלים. והדבר השני זה שאנחנו חיים בעידן שבו אין לנו אפילו 20 שניות של חסד. אתה חייב להיות דובר אונליין בזמן אמיתי. אתה, העיתונאי והציבור מקבלים את כל המידע בו זמנית. ולכן המיומנות המקצועית שאתה רוכש הופכת להיות באמת משמעותית. כי אף אחד לא נותן לנו זמן להגיב. בעבר יכולנו לפנות ליועץ המשפטי ולנהל שיחה off the record ועוד שיחת רקע ושיחת on record ולדעת שיש לך בטלוויזיה אומרים ככה, אז פה אנחנו נגיד ככה ואיכשהו לתכנן. והיום אנחנו אומרים לכם במושגים של הדוברות את כל התכנון, תעשה במוח, אתה כבר לא יכול לתכנן. אתה ב-24 שעות, אתה דובר 24/7. אתה חייב, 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 חייב. לדעת איך אתה נותן תגובה בזמן אמיתי, אין מצב של אוף רקורד, תשכחו מזה, אין מצב של אוף רקורד, והכי חשוב, אתם חיים באקווריום. כל אחד מסתכל עליכם מכל הכיוונים, וזה הדבר המשמעותי. כל אחד מסתכל על הלקוח שלכם מכל הכיוונים האפשריים, ושקיפות הופכת להיות המושג שאיתו אנחנו באמת יוצאים לעבודה שלנו. אז זה בכמה מילים השינוי הדרמטי שעובר התחום של הייעוץ התקשורתי, האסטרטגיה ויחסי הציבור. אני רוצה להזמין את גיל סמסונוב שייתן סקירה לגבי בוקר של יום חדש. העולם נולד לבוקר של יום חדש. בוא נראה איך זה קרה. בבקשה. הכנתי מצגת קצרה
כי קיבלתי הנחיות, אז קצרה, אני חושב 5 דקות, ומיוחדת לאירוע הזה, בעקבות הבחירות. לכן עשיתי את זה אתמול. למה? כמו שחיכינו לתוצאות של הבחירות. כאן זה חוכמת בדיעבד, אוקיי? כי אצלנו חוכמת בדיעבד דבר חזק מאוד. אנחנו מאוד חזקים בזה. מה שיקרה היום או מחר, או מחרתיים, בזה כמעט כולם נכשלים. אז בואו נעבור. טוב, ניסיתי לגשר בין מה שקרה עכשיו בארצות הברית, לבין נושא הכנס, חלומות שיווקיים. שיש בזה קצת דיסוננס בין חלומות שיווקיים לבין התקופה האחרונה במה שקרה בארצות הברית, אוקיי? אני ניסיתי לבנות גשר בין המושג היפה הזה, חלומות שיווקיים, לבין מה שקרה. אז חלומות שיווקיים הם בדרך כלל חלומות טובים, ואנחנו נהנים מהם, אבל לפעמים הם חלומות בלהות, אוקיי? או במילים אחרות, סוף עידן הפוליטיקלי קורקט. אוקיי? נדמה לי שאפשר כבר להכריז על זה, אוקיי? החלום השיווקי של 2016, ואפשר ללכת עם זה גם אחורה, שונאים סיפור אהבה, אוקיי? לא הכל אהבה. אתם מזהים אותו? פשוט חיפשתי מישהו שנורא דומה לדונלד טראמפ, ובמקרה הוא קשור קצת לשר החוץ הבריטי, ג'ונסון, שבוריס ג'ונסון, מכירים? היה ראש עיריית לונדון, והוא פוליטיקאי מאוד מבטיח, והוא ויתר אגב על ראשות הממשלה, דבר שלא קורה בקלות. הוא ויתר כיוון שהוא הבין שתוצאות הברקזיט הוא עלול לספוג בעצמו, לכן הוא ויתר, הוא עשה צעד מאוד מעניין, אבל לא משנה. בכל מקרה, הברקזיט באנגליה, בבריטניה, בהחלט היה סימן מאוד מובהק ומאוד דומה למה שעכשיו ראינו בארצות הברית, ובישראל, כיוון שאנחנו ממש בתוך ה-hate and win, אני אעבור אתכם רק בטיפה, כי אפשר פה המון, אז בגין ב-81 זה היה ה-hate and win נגדו ובעדו, ואפשר להמשיך הלאה, כי אני יכול לעבור כמעט כל מערכת בחירות, שמיר 92 זה היה hate and win של רבין של העבודה מולו, וכן הלאה, אוסלו 96 או 93 כבר, זה היה 3 שנים, של הייט ובסוף ווין, וכן הלאה וכן הלאה, וגם מערכת הבחירות האחרונה שלנו הייתה בעצם הייט וווין משני הצדדים. כלומר, גם אם נתניהו היה מפסיד, זה היה רק לא נתניהו, ולהפך, אולי נקרא לזה רק לא שמאל. שמאל כמו שאוהבים ברשת לומר, אני חושב שזה מבורות, אבל לא, אבל אני חושב שזה מבורות, השמאל ככה. זה לא... זה, כן? אוקיי, בסדר. אז אותי זה תמיד מצחיק. אז היה רק לא שמאל וממשיך, ומילה אחת גם על פרסום, למרות שזה לא באותה קטגוריה בכלל, אנחנו מאוד אוהבים הנגדה, אוקיי? הנגדה שהיא כמובן באופן שונה, כפי שאתם רואים כאן על המסך, אבל כשיש לך באמת מותג, מוצר שהוא באמת שונה מוצרים אחרים, אנחנו מאוד אוהבים הנגדה, כי ישראלים מאוד אוהבים שני דברים. מה הם אוהבים? לא, מה פתאום, למה ישראלים אוהבים יותר כסף מאחרים? מה? לא לצאת פריירים, זה נכון. מה? להתלונן, מה עוד? תגידו משהו טוב על ישראלים אולי? הומור. שני דברים שאנחנו אוהבים, זה לסנוא, או להתלונן, או כל מה שכרוך בזה, ולצחוק. אנחנו מדינת גשש. מישהו זוכר מה זה גשש? אנחנו מדינת גשש, זה נורא מעניין, שאנחנו, כמה שאנחנו אתמול במשחק כדורסל של מכבי תל אביב, הבן שלי לקח לי את הכרטיס שלי והלך עם חבר, והוא מספר לי הבוקר כמה הוא התעצבן על זה שמאחוריו היה שם מישהו שכל הזמן דיבר נגד אחד השחקנים. כל הזמן הוא אומר, מה, הוא בא רק לקלל את השחקן שלנו? ואני בכדורגל רואה את זה הרבה מאוד, שכמעט מסביב, כמעט כולם, רק מקללים את השחקנים של מי? של הקבוצה שלהם. אז מצד אחד אנחנו נורא מתלוננים וכועסים ושונאים וכן הלאה, מצד שני אנחנו נורא אוהבים הומור. אנחנו לוקחים את זה לשוקה, ואנחנו הולכים עם קמפיין שהוא 3 שנים אחרונות הוא האהוב ביותר בישראל, ושם אנחנו לוקחים את שני כהן שהיא המוכשרת ביותר,
והיא מקסימה, ואנחנו מביאים בהומור מסר של הנגדה. נראה אותו רגע. וחוץ מזה שבתשעה מיליון הכל דרך המחשב, אז... זה צחיקה, גם אצלנו בשוקה הכל מחשב. אלכס, תזכיר לי איך אני פותחת פוליסה דרך המחשב. מה הבעיה? את מול מחשב. כן. תפתחי תיקייה חדשה. נו, פתחת? פתחתי. עכשיו תגררי אליה את המסמך. גוררת. ותשמרי אותו. שומרת. עכשיו תפתחי חלון חדש. פתח. פתחתי. ותזרקי את זה לשם, לתוך חלון שנפתח לך. בסדר, להתראות. תודה, אלכס. לא הגיע הזמן להפסיק לממן סוכן. מצטרפים לתשעה מיליון באינטרנט, מהמחשב או מהסלולר, ונהנים עד 25% הנחה בביטוח מקיף לרכב. תשעה מיליון. טוב, לא נעשה פרסומת. כך אנחנו עושים גם עם שייקה לוי באדום אדום, כשיש לנו מוצר אמיתי, טרי מול מופשר. אבל אני בסך הכל רציתי להראות משהו שגם נצחק קצת, אוקיי? זה הדרך מסוימת איכשהו להגניב את זה, אבל נחזור לדבר העיקרי. ב-Hate and Win, המערכה הבאה אחרי אנגליה, ארצות הברית, צרפת, כרגע. זאת המערכה שמתרחשת, היא מתרחשת הרבה יותר כרגע בתוך הימין הצרפתי, כי יש תחרות בין שלושה, מי יותר קיצוני, ובטח אחרי מה שקרה בארצות הברית, זה מאוד מאוד בולט, מול ראש הממשלה הולנד. אז זה המערכה הבאה. אז בעולם בו שונאים, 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 שונאים מנהיגים, שונאים דתות, שונאים שכנים, שונאים יריבים, שונאים, אם תשימו לב, אפילו אצלנו, כשאתה מסתכל, שונאים מערכת משפט, שונאים ממשלה, שונאים ממסד, יש המון המון שנאה. בעולם שכאילו היינו מצפים שיהיה יותר מתקדם, יותר מתון, יותר רגיש, יותר פתוח, יותר ליברלי, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים המון שנאה. בתוך השנאה הזאת, בעולם וגם אצלנו, אני לא דיברתי על המזרח התיכון, שמתם לב? שכחתי אותו, אוקיי? לא דיברתי על סוריה ולא דיברתי על עיראק. שם זה לא שנאה, שם זה עוד שלב אחד מעל זה. בעולם הזה אנחנו מכריזים על ה-welcome של העידן של ה-not politically correct. אתם זוכרים שהיה פעם עידן politically correct? אז לא, בטח ארצות הברית תמיד הובילה, הם תמיד היו כאלה, תמיד כולם נראו אותו דבר, פוליטיקאים אמריקאים, נכנס אל הקונגרס האמריקאי, ראית את כולם נראים אותו דבר. אצל אנשים קשה היה לראות את זה מובהק, אצל הגברים כולם היו, נראו אותו דבר. כאילו, אגב, כולם עם שיער מלא, בלי משקפיים, פעם, אני מדבר על לפני 20 שנה נניח, אוקיי? כולם נראו רזים, ממש כאילו אחים. אוקיי? אצל אנשים זה קשה קצת לראות שזה בדיוק אותו דבר. היום משתנה לגמרי, והיום כשאתה רואה מערכת בחירות כזאת, שאומרים את כל הלא פוליטיקלי קורקט, זאת מהפכה, אוקיי? ואנחנו פה, לסיום, אנחנו כן יכולים לפנות, אני עכשיו מדבר בהיבט השיווקי, אל המקום שאנחנו כן מחפשים גם בתוך כל השנאה הגדולה הזאת, אנחנו כן מחפשים מקום של אמון. ואם אני טיפה גולש אלינו קצת לעולם שאנחנו עוסקים בו יותר, אני פחות עוסק בעולם הציבורי, במותגים, בחברות, שגם שם אנחנו יודעים, המחאה וכן הלאה, אנחנו יודעים כמה, גם שם יש המון המון נגטיב היום, אוקיי? רק תפתחו עיתון, תראו טלוויזיה, תראו ש-90% זה נגטיב, על הכל, על חברות המזון, על כל דבר זה נגטיב ענק, כולל עכשיו, על חברות המזון, משרד הבריאות וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו כן מחפשים אמון בסיסי, להאמין למישהו, וזה חלק מהתפקיד שלנו, כן ליצור את האמון הזה, דווקא ליצור את האמון הזה, כי בסוף אנחנו גם בכל העולם הזה, אנחנו מחפשים על מישהו לסמוך. זהו נדמה לי. תודה. זה לא אופייני לי, את יודעת, זה הדברים שאני פחות טובה בהם. טוב, האמת היא שתסתכלו על הפאנל הזה, זה פאנל קצת אופייני. אני מקווה שבשנים הבאות, בפאנלים שיעסקו בייעוץ תקשורתי, ישבו יותר נשים מאשר גברים. אבל אני פה עם שלושה גברים באמת איכותיים, ויש לי הרגשה ככה כמו של אמא אווזה, עם שלושה ילדים שעשו את זה, ועוד 30 שבדרך לעשות את זה. ואני אשמח אם נפתח את הדיון איתך, אביחי.
אתה עובד היום במשרד גלי תקשורת? כבר לא? איפה אתה עובד היום? היום אני עובד במחלקת הדוברות ויחסי ציבור של ערוץ הילדים וערוץ הספורט. אין לי הרבה מה להרחיב על העבודה, אני שם ממש כמה חודשים, אבל... כן, כן, כמובן. בוודאי, בוודאי, בוודאי. אני בטוח שכולם נרגשים לשמוע. בעיקרון... מה? זאת האמת שכן. בעיקרון יצאתי מהלימודים, סליחה, התחלתי את הלימודים, הגעתי להם איכשהו דרך מישהי שעבדה איתי במלצרות, כמו כל עולה לרגל חדש בתל אביב. איכשהו שמעתי שהיא נכנסת לתואר הזה ושפותחים את המסלול הזה, וקרס לי כי באמת הרבה זמן חיפשתי משהו באמת להתמקצע בו, משהו אקדמי. הגעתי לתואר ו... באמת הייתי באמת במות כזה של פרסום, משרדי פרסום, הכל. ואז הגברת הנחמדה הזאת נכנסה לכיתה, יעידו את זה גם, אני מאמין, אחריי, והיא פשוט, איך אומרים, כבשה אותי. אנחנו יושבים שם קרוב לשלוש שעות בערך, ומדברים כל בוקר על הדברים הכי חמים ואקטואליים, פשוט זרקו לנושאים, כל מה שקורה היום בתקשורת. וזה עובר בצורה מרתקת ומעניינת, ואני פשוט יושב ככה, לא רוצה הפסקה, לא רוצה לצאת לאכול, לא רוצה לשתות, לא רוצה שירותים, כלום. יושבים, מדברים, וזה מדהים באמת. אני נשבעתי בקסם ואמרתי, זהו. הגעתי שנה ראשונה, יום שני בערך ללימודים אני חושב, אני רוצה להיות דובר, אני רוצה לעבוד בדוברות, זה מה שאני רוצה, זרקתי את השאר. באמת, ככה שלוש שנים עברו, זכינו גם לסכם את השנה האחרונה גם עם גברת דבוש. בשנה האחרונה, כשהבנתי ש... טוב, הגיע הזמן לצאת החוצה, סבבה, מחפשים עבודה, יש דרישות. רוצים תואר ראשון, סבבה, יהיה לי. רוצים קצת, לא יודע, אולי המלצות, אני גם יכול להביא, אבל יש איזשהו משהו, סעיף קטן, שנקרא ניסיון, שאתה לא מקבל. קשה מאוד. בעיקרון מה שהחלטתי זה לעשות מעשה. יזמתי פנייה למחלקות דוברות, למשרדי יחסי ציבור, שזה הדבר הכי קרוב לדוברות, ופשוט הצעתי את עצמי. עבודה בחינם, התמחות, סטאז', התקבלתי למשרד גלי תקשורת שהוזכר פה, משרד מדהים, משפחתי, מאוד ותיק גם בתחום. הפרויקט הראשון שיצא לי לעבוד עליו, זה היה משהו מאוד קרוב ללב ולבית, תרתי משמע. עשו לנו ככה, ביום הראשון שלי שם בערך, עשו לנו סקירה ככה, משנה למנכ״ל, ישבה איתנו, עשה לנו סריקה של כל הלקוחות, אומרת, כן, אנחנו מטפלים גם בכנס אלת לעיתונות. אמרתי לה, איזה קטע, אני אלעתי במקור, אני כאילו, אם אתם צריכים עזרה, בכיף. אמר לי, מעולה, יש לנו עוד שבועיים, שלושה את הכנס, בוא תעזור לנו. יצא באמת שנסעתי, וזה אחד הכנסים ברמה התקשורתית, ממש ממש מעניינים. יושבים שם פאנלים פשוט מתחלפים של טובי אנשי התקשורת, ומדברים על כל מה שחם, ואתה מרגיש ממש את כל האדמה רועדת, את הפרינט שבלחץ, והדיגיטל שמשתלט, וכל מה שמדברים על דובר צה"ל, והדובר של המשטרה, דוברים של מועצות מקומיות, פשוט כיף, כיף גדול. העבודה שם בעיקר הייתה לתמלל את הפאנלים, להעביר את עיקרי הדברים, לכתבי תקשורת, ברנג'ה, זה בעצם היו ההתנסויות הראשונות שלי. במהלך העבודה זכיתי לעסוק בעוד מגוון תחומים רחב, לייפסטייל, צרכנות, עמותות, הכל. לקראת סוף העבודה שלי בגלי זכיתי שוב לעשות את כנס אלת לעיתונות, בפעם השנייה, קצת יותר. שבדיוק הוא היה השבוע גם, הכנס העשירי, נכון, בדיוק השבוע הוא היה. זה היה גם כן, בפעם השנייה זה כבר היה הרבה יותר מקצועי ונרחב ובאמת שכחתי לספר, סליחה, בכלל, התחלתי שם הרי בסטאז' וקצבתי לעצמי איזושהי תקופה מסוימת, כאילו כמה אפשר לעבוד בחינם, כאילו אנחנו לא פריירים, ובסוף יצא שאחרי איזה חודש התקשרו אליי, אמרו לי, אביחי, בוא תעבוד אצלנו משרה מלאה, חלקית, באותו זמן הייתי עוד סטודנט. עזבתי את גלי, נגמר שם רומן, ניסיתי את מזלי קצת בדיגיטל, לא מצאתי את עצמי שם, לא התחברתי פחות.
ואיכשהו פנתה אליי דוברת של ערוץ הילדים וערוץ הספורט, של קבוצת RGE, דרך המלצה מגלי. היום אני עובד שם, מאוד שמח ונרגש, ובשורה התחתונה מה שאני בא בעצם לספר פה זה לא, וואה, זה סיפור הצלחה, או איזה יופי, או איזה משהו, זה שתבינו שסבבה שאתם באים ואתם עושים תואר, וזה תואר מדהים, אבל תשתמשו בכלים שיש לכם פה, ותצאו קצת מהאזור נוחות שלכם. לכו, תעבדו קצת בחינם אם צריך, תרכשו את הניסיון, תרכשו את הידע. יש לכם פה פאקינג נורי דאבוש, לימור עתד, דוקטור מיכל שפירה, כאילו סוללה של טובי המרצים ואנשים שחיים את התעשייה הזאת. תשתמשו בקשרים שלהם, תכירו אותם, תדברו איתם. הם עוזרים בטירוף, אני לא אומר את זה סתם, מניסיון אישי. באמת, כאילו, לכו על זה בגדול. תקריבו קצת, אז לא תיסו לחול, אז לא יודע מה, תעבדו קצת יותר, אבל באמת, תחיו את זה, לכו על זה, לא רק ביחסי ציבור, בהכל, ספציפית יחסי ציבור, אני אישית מאוד מרותק מזה. וזהו, כאילו, שיהיה לכם אחלה שנת לימודים, תהנו. ליאור, איך זה לדבר היום חבר כנסת מהשמאל? מאתגר מאוד. מאתגר. קודם כל, אני אספר קצת בשביל שתבינו מה זה לדברר חבר כנסת. מה צריך בשביל לעשות? מה צריך בשביל להשיג לו תקשורת? שומעים אותי עכשיו? תודה. מה צריך לעשות בשביל להשיג לו תקשורת, בשביל להשיג לו פרסום, בשביל להשיג לו, בוא נגיד ככה, אני קורא לזה נדלן תקשורתי. עכשיו, לחבר כנסת מהשמאל נכון להיום הרבה יותר קשה. אבל עדיין, ברגע שמבינים ויודעים את הסדר יום, גם הפרלמנטרי וגם התקשורתי, אתה יכול להוביל מהלכים שבאמת ייתנו לו חשיפה, ייתנו לו תגובות, ייתנו לו הערות. חבר כנסת שאתה מגיע לעבוד איתו, אתה קודם כל צריך לעשות איתו תיאום ציפיות. להכיר, לדעת מאיזה רקע הוא הגיע, חברתי, ביטחוני, כלכלי, לא משנה מה, פשוט לקחת את מה שהוא עשה, את הרקע שלו ואת הניסיון שלו, ולתרגם את זה לעשייה פרלמנטרית, ודרך זה עשייה תקשורתית. עכשיו, חבר כנסת מהשמאל, ומהשמאל אני יכול להגיד מהשמאל, שמאל, אפילו יותר שמאלה טיפה מהעבודה, חבר כנסת ממרץ, חבר כנסת עיסאווי פריג', אנחנו מנסים באמת ליצור לו גם איזה סוג של בידול בעצמו, יש את הבידול עצמו, הוא חבר כנסת ערבי-ישראלי ממרץ, מפלגה שהיא ישראל, לעומת בל"ד, רע"מ, הרשימה המשותפת, שהם בעצם עושים איזה בידול כלשהו בכלל מהכנסת בישראל. ובאמת, לתחוזקות שלו ואיך הוא יכול לתרגם את העשייה שלו החוצה. בואו ניקח את דוגמה עכשיו את חוק המואזין שיצא. מי ששמע היום, חוק המואזין כנראה ייפול בגלל איזה ערר ששר הבריאות ליצמן יפיל את החקיקה הזאת. זה אתמול מכתב שלנו שיצא מלשכת חבר הכנסת, שפונה ליצמן ואומר, אני ערבי, אתה יהודי, יש פה איזה חקיקה כלשהי שבאמת היא מתערבת בפולחן של דת, היא מתערבת במואזין, היא מתערבת בזה שאני, אתה פוגע לי בדת, אז גם זה יפגע לך בדת. זאת אומרת, מי שלא יודע, החוק הזה כנראה ייפול בגלל הצפירות של שבת שמגיעים, אז זה בעצם סוג של להעביר את החוזקות של החבר כנסת, ובאמת לתרגם את זה גם לקשר עם חברי כנסת אחרים, שרים אחרים, ולמצוא איך אתה יכול להביא לידי ביטוי את מה שאת המחויבות שלך כלפי החבר כנסת, לעבר להפיל חקיקות או דברים כאלה, וזה גם יצר לו און תקשורתי, זה פורסם בארץ וזה פורסם בידיעות ובישראל היום. וזהו, בגדול זה באמת יותר קשה, יותר מאתגר, אבל
להיות בתוך העולם הפרלמנטרי ולהיות בתוך העולם הפוליטי סלש תקשורתי, זה עשייה יומיומית. זה באמת, אני פונה למי שרוצה, מי שחשב, מי שמתעניין, לעבוד עם חבר כנסת, לעבוד במשרד ממשלתי, לעבוד בפוליטיקה בגדול. הוא צריך באמת להיות מאוד מאוד מודע גם לעיתונות התקשורתית והפוליטית. אני לא אומר עכשיו לקרוא כל יום שישי את יוסי ורטר, בן כספית ונחום ברנע וסימה קדמון, אבל באמת לדעת ולהבין על מה מדברים, לדעת ולהבין מה על סדר היום, ולתרגם את זה, לקחת את זה יחד עם החבר כנסת, יחד עם הפרסונה שלו, ולתרגם את זה לאון תקשורתי, שייתן לו חשיפה כמה שיותר, ובאמת שיקדם את האג'נדה שהוא רוצה להוביל. רוני, היום אתה דובר של חבר הכנסת יואב בן צור, משס, הוא... זה לא אותו פרופיל, מאוד דומה, אבל זה לא אותו פרופיל, וגם מדבר עמותה. אז בוא תספר לנו על השילוב שבין מערכת הערכים שלך לבין העבודה התקשורתית שלך. אוקיי, טוב. צהריים טובים לכולם קודם כל. אני יכול להגיד שאני, אם אני לא עובד לפי הערכים שלי, אני לא יכול לקום בשקט בבוקר, ובטח לא לישון לאורך הלילה. זה משפיע פיזית ואז זה לא עובד. ולגבי העמותה, אני התחלתי עם עמותת פידל, שזה א' ב' באמרית, לחינוך ושילוב חברתי של ישראלים יוצאי אתיופיה, אז בימי המחאה, עוד כמתנדב. ואם כבר מדברים על שעות התמחות, אני ממליץ לכם לתת שעות התמחות אידיאולוגיות בתחומים שאתם רוצים לקדם גם ברמה האישית, וזה ייצור לכם בעצם זיקה למה שאתם עושים. עמותת פידל לחינוך ושילוב חברתי בעצם מתגברת את משרד החינוך ואת מערכת החינוך במטרה להגיע להישגים משמעותיים בקרב יוצאי הקהילה האתיופית, ובמטרה להנגיש את התרבות האתיופית כחלק מההיסטוריה של העם, של עם ישראל. מה שבעצם עשיתי עוד כסטודנט, זה פתחתי את העמותה הזאת לתקשורת מאפס, זו עמותה של 18 שנה, עוד מעט 18 שנה, שלא הייתה בקשר ישיר, לא היה שם מחלקת דוברות בכלל, ומה שעשיתי זה יצרתי את התקשורת הראשונה עם אנשי התקשורת. עם הזמן גם יצרנו חשיפה לימים שלא מכירים אותם בציבור, כמו למשל יום הזיכרון ל-4,000 יוצאי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. אם אני אשאל פה אנשים בודדים אם הם מכירים את זה, עדיין יגידו שלא. אבל יש הרבה אירועים בעבר של יוצאי אתיופיה שהם חלק מההיסטוריה של עם ישראל, שאנחנו כציבור לא מכירים, וזה האתגר שלי כדובר, להכניס אותם יותר לתקשורת. דרך אגב, זה חל במקביל ליום ירושלים, וביום הזה יש לי אתגר של להתמודד עם אייטמים על יום ירושלים, ובמקביל להכניס את האייטמים האלה. לשמחתי, משנה לשנה כמות האייטמים מוכפלים. ואני יכול להגיד לכם עוד משהו, כעמותה שהמטרה שלה זה באמת שילוב מיטבי. הנה, יש לנו את דוח משרד החינוך, מישהו קרא אותו כאן? קראתם? דוח משרד החינוך שמדבר על זה שיש יותר אלימות כלפי יוצאי אתיופיה. אז בכל אופן, בעקבות הדוח הזה, אנחנו יכולים לבחור ולהגיב, ולהגיב בצורה שהיא יבשה, אנחנו רואים בחומרה, ולהגיב כמו ביסקוויט, אני קורא לזה, או לחילופין, אנחנו יכולים להיות יד ימינה של מערכת החינוך, ולהציע להם הדרכות בתחום האוכלוסייה יוצאת אתיופיה, ולתגבר את מערכת החינוך, ולמנף את זה לפעילות של העמותה שתעזור בשטח. זה מבחינתי אחד הנושאים שאני אוהב להתעסק איתו, ואני ממליץ באמת על יחס אידיאולוגי בשילוב סדר היום האישי. לגבי החבר כנסת, יש פרויקט מדהים של הקריה שנקרא מצפן לכנסת, שכל מי שמתעניין ביחס פוליטי, אני מאוד ממליץ עליו, בדוברות פוליטית. הפרויקט הזה משלב אתכם כמתמחים בלשכות חברי הכנסת, וגם אני עשו לי חיבור עם שס. הלכתי, כולם אמרו לי, זה לא סגנון החיים שלך וכן הלאה, וכל השמועות והדברים הטובים שאנשים יודעים להגיד. אמרתי, אני הולך, רואה. פגשתי חבר כנסת מדהים, לשכה שקיבלה אותי, באמת בידיים פתוחות, ואנחנו כבר עוד מעט שנה עובדים ביחד. התחלתי כמתמחה, היום אני פרילנס של הלשכה. אחד מהאתגרים שיש לנו זה באמת לדבר על השבת מזווית חברתית. אם אני אשאל כאן אנשים, אם אתם רוצים יום חופש פעם בשבוע, אין מישהו כמעט שלא יקום. אני מקווה בשבילכם, כולנו ראויים לזה. והמטרה שלנו גם בסיעת ש"ס זה להגיד שהדת היא לא רק דת מאמונה, היא גם דת סוציאלית. וזה מסרים שאנחנו מאוד מאוד נוגעים בהם ומאוד מנגישים אותם. גם כאן היה לי אתגר לפתוח את חבר הכנסת לכלל אמצעי התקשורת, וזה דבר שהוא מאוד כיף.
הוא בונה מדיניות בהרבה מקרים, והוא גם מביא לתוצאות. אחד הדברים שאני אוהב, ואני אגיד לסיום, זה השילוב בין המדיה החברתית לדוברות הקלאסית. אם למשל חבר הכנסת מתראיין בנושא שבת, בנושא מניעת עבודה בשבת, אז הרבה פעמים אחרי הרעיון הזה, שהוא נותן את הזווית החברתית של הדת, אני רואה תגובה בפייסבוק, לא הצבעתי לך מעולם, לא חשבתי על שס, אבל התרשמתי ואני אשקול בבחירות הבאות. ומבחינתי שרואים את האנשים הבודדים שעושים שינוי תפיסתי, זו חלק מההצלחה, ואפשר לראות אותה גם בעמותה, גם בחבר כנסת וגם בעסקים קטנים, כי כל דבר שהוא עם מטרה, שהוא עם כיוון, יכול להשפיע ולהגיע ליחסי ציבור, לדוברות ולקידום מטרות אסטרטגיות. תודה. מסמנים לי? זהו? שאלה לסיום. לפני שאני אתן לגיל, תכף אני אגיד, אשאל את גיל. אם אני עכשיו דג הזהב שלכם, ואני אומרת לכם שאתם יכולים להיות דובר של כל גורם בחברה הישראלית, בישראל, דובר של מי היית רוצה להיות? כנראה של נוני מוזס. התקלת אותי, אבל של עיר פיתוח בנגב שמתחילה מאפס. משרד התיירות או חזרה הביתה לעיריית אילת. גיל סמסונוב בעברו היה גם דובר, נכון? אתה מילה על זה. איך עוברים מלהיות דובר לפרסום? אני חושב שהדבר המרכזי זה באמת ראייה כוללת. אני חושב שמה שרכשתי, אגב, באוניברסיטה, ההשכלה הכי גדולה שהייתה לי, לא הייתה באוניברסיטה, אלא הייתה באגודת סטודנטים, היה במאבקי סטודנטים, שם למדתי הכל. כן, שם למדתי בחירות, שם למדתי את מה שאני גם יכול להמליץ לכם. אני קודם כל נורא אהבתי את מה שדיברתם, אני חושב שזה יופי של מורשת ושל עצות שקיבלתם, וחלקם גם אני הייתי מציע, אבל גם אחד זה ראייה כוללת, לא כל אחד שיסתגר בדיסציפלינה שלו, אני רואה את זה כמעט בכל תחום שאני עוסק בו, וכמעט כל בעל מקצוע שאני נוגע בו, מכיוון שעברי הוא באמת שונה, והיום אני במקום אחר, אז אני רואה את זה כראייה כוללת, ואני אפילו טיפה הייתי אומר, אני קצת בז לראייה הצרה, כי היום צריך לראות את הכל, בטח בעידן הדיגיטלי, אתה יכול היום לומר יחסי ציבור, פרסום, לובי, אתה לא יכול אלא רק לראות ראייה כוללת, זה אחד, ודבר שני, לראות בעצמך, לגעת בשטח. זה משהו שלכם היום זה נראה obvious, אבל כשאתה מתקדם, כשאתה כבר נמצא, חכו, כשאתה נמצא יותר קדימה, נורא קל להסתגר שם למעלה ולא לרדת למטה. אני כל הזמן, המשרד שלנו בחשמונאים, אצלי בפלנינג יודעים שלרדת לרחוב חשמונאים הוא רחוב כזה שהוא כל ישראל. אם אני לא שולח לפתח תקווה או לראשון, שזה הערים שאני אוהב לשמוע אותם כיוון שהם כל ישראל, בבחירות לדוגמה אני נוסע לפתח תקווה. כי זה 10 דקות רבע שעה ואתה מרגיש את ישראל ולא איפה שאני גר. אז אני, רחוב חשמונאים, כולם נמצאים שם, זה גם עסקים, גם, מכל השכבות. אני כל הזמן מוריד אותם למטה ואני אומר להם, אוקיי, עכשיו לכו דברו. דברו, תקשיבו באוזן, ואם, וזה לסיום האפרופו והאקטואלי, יצא לי לדבר גם קצת בפרשנות בבחירות, וכל פעם אמרתי, שאלתי, כולל מן הצמח, שאלתי, אתם נוגעים בקהל, אתם באמת יודעים על מתביישי טראמפ, מה שהגדרתי? כי אני אמרתי, בחורה, אישה רפובליקאית, ממישיגן או מפנסילבניה, היא באמת לא מצביעה טראמפ? סימן שאלה. שלחו את שלושתם למישיגן לחמישה ימים, שישבו בבתי קפה ובדיינרזים, אתם הייתם באים והייתם אומרים משהו קורה שם. וזה, סקרים הרבה פעמים לא עושים, תסמכו על עצמכם ותיגעו בשטח, לא ליום, זה נותן לכם לעוד 10 שנים. תודה. ושנייה לפני שהם יורדים, הדבר הכי מחמם את הלב זה מה אתם רוצים להיות שתהיו גדולים. אז תשמרו על הסולם הערכים שלכם בסוף. אני לא רוצה לגדל פה דוברים מצטיינים. אני רוצה לגדל פה מנהיגים. ואני חושב שאתם ראויים, אתם מנהיגים. תודה רבה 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 לכל הצוות המופלא, לנורי דאבוש, לדוקטור גיל סמסונוב, לאביחי, לרוני ולליאור.
ואנחנו מתקדמים ככה לקראת היום הזה, ואני רוצה רגע לפרגן עכשיו לכל אחד ואחד מכם שיושב פה. כי אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל אנחנו לא הגדרנו את היום הזה כנוכחות חובה, ותשימו לב, היום הזה התחיל, מה שנקרא, היה פה קצת יותר מלא. אני אומרת לכם, מתחייבת, מוכנה לקחת משכנתה מהניסיון שלי. אלה שיצליחו באמת, זה אתם. מי שישב ונשאר פה כדי לשאוב את מה שהבאנו לכם לפה. ואת זה אני מוכנה להגיד לכם באחריות. יותר מכל ציון פסיכומטרי שתביאו לי, יותר מכל ציון של בחינה. אם אנחנו מביאים לכם יום כזה, עם טובי המרצים שלנו והבוגרים שלנו שאומרים לכם לאן אנחנו רוצים שתלכו, כל מי שבחר להיות כאן שזה אתם, ולהישאר פה, ולא מה שנקרא ניצל את ההזדמנות לצאת לעשות משהו אחר, אלה מכם, אני מסתכלת על כל אחד ואחד מכם בעיניים, I see you, אני רואה אתכם, זה יקרה, לגמרי, לגמרי, אני רואה. מה זה? אמרתי? אז הנה, טל ברל, שסיימה פה, הנה, תגידי. תגידי את מה ש... פשוט אמרתי לה שאני זוכרת שהיא כבר אמרה את זה, בשנה הראשונה של התואר, שמי שנשאר, אז הוא באמת אחרי זה יצליח, והאמת שהיא צדקה. מי שנשאר באמת זה... חבר'ה, זה לכם, זה אתם, ממש ככה. אז תמשיכו ככה כל התואר, אף פעם אל תצאו החוצה, אתם תצליחו יותר מאלה שלא נמצאים פה עכשיו, בהסתברות של 100% ויותר מכך. אז זה מסר שלי אליכם. והתפתחנו מאוד, האמת היא, אני קצת מכה על חטא עכשיו, אני זוכרת את רוני מגיע אליי, ואומר לי, מיכל, תקשיבי, אני בדיוק התחלתי לעשות איזשהו משהו, אפשר להכיר בזה כשעות סטאז', אתה זוכר? ואז, כשהוא למד, ואז אמרתי, איכשהו עוד לא, אתם יודעים, התפתחנו עם השנים, עוד לא כל כך הבנו את, את המשמעות של הדבר הזה, וגם לא ידענו אם יש לנו אפשרות לעשות את זה מול המל"ג, אבל לאט לאט, אז אמרתי לרוני, לצערי לא, אבל זה לא עצר אותו, אפרופו מה שאמרנו, הוא הלך בדרכו, המשיך, אותו דבר אביחי, דרך אגב, אביחי נזכרתי, שהייתי על הבמה בפאנל בכנס העיתונות באילת, ואז ראיתי אותך, ובדיוק צילמת אותי, ואז אמרתי, יום, מה אתה עושה פה? אז אפילו באמת לא היינו מעורבים בסטאז'ים, אבל מאז, ביחד עם לימור ועם הצוות כאן, בנינו בעצם, ועם אילנית, בנינו שורה של סטאז'ים. אתם כבר יודעים, הטובים ביניכם יגיעו לסטאז'ים האלה, והסטאז'ים האלה ייתנו לכם גם פטור מקורסים, מנקודות זכות, אז קחו את זה בחשבון, היום זה כבר אפשרי.